ברוכים הבאים לעולם של מיקמק, המקום שבו השמש תמיד זורחת. ראש העיר תמיד מחייך. על הכיפאק! והמסיבה לא נגמרת אף פעם. נרקוד! בקיצור, החיים מלאים בכיף ומשחקים. מוכנים להתחיל? תכירו את מקס הקול. היי חבר'ה, רוצים לראות את התרגיל החדש שלי? זוהי השנונה. כן, זה היה תרגיל מרשים. סני הגיק. נראה לי שיש לנו קשר רב מערכתי. מה זה אומר?